שלום אדיב. שלום נדב. מה נדיב? קיבלתי ריג'קטים מחלק מהצופים שלנו, שבשבוע שעבר בתחילת ההקלטה ישבת עם קארטים. אז אבל חם. הכל כך חם, הכל כך חם, כן. אין ברירה, אין ברירה. אז אבל היום אתה בלי קארטים. נכון. היום אנחנו ממשיכים את מה שעשינו בשבוע שעבר, ואנחנו נייצר אפליקציית ווב נחמדה פשוטה כזאת, שתדגים יכולות של R, עם חבילה שקוראים לה שייני. אז אני עדי, דאטה סיינטיסט. אני נדב, סופטוור אנג'יניר. ואנחנו נקפוץ ישר למים, או ישר למיקרובים, נכון? כן. אז אני רוצה רגע, אבל אולי לקחת צעד אחורה לפני זה, יש ויכוח עתיק יומין בין מפתחים שכותבים בפייתון למפתחים שכותבים ב-R. אני לא חלק מהוויכוח, אני חושב שצריך את שניהם, ושניהם מצוינים, כל דבר במשהו טוב, אבל פיצ'ר מאוד משמעותי שאני מאוד אוהב ב-R, ורק לאחרונה התחילו לפתח מקבילה אליו בפייתון, זה היכולת לקחת קוד R ולהפוך אותו מאוד בקלות לאפליקציית ווב, בלי כמעט שיהיה לך ידע בווב, כאילו כמעט לא צריך לתכנת, לא צריך לכתוב HTML, כמעט לא צריך להבין ב-CSS, כל מה שאתה צריך זה לדעת R. והחבילה הזאת נקראת שייני, חבילה מדהימה. אז זה מה שרציתי להראות היום, וכדי לעשות את זה, כל מה שאנחנו צריכים כדי להתחיל איתו, זה ללחוץ על פייל ב-R-Studio, וללכת ל-New Project, ו-R כבר ממש ייתן לנו אפשרות. שייני זה בילט אין ב-R? לא, זה חבילה, כמו שטיידיברס זה חבילה, וצריך לעשות לה install packages, שייני, כמו ששומעים באנגלית, ואז זה פותח את אותן אפשרויות שתכף נראה, נעשה פה ל-existing directory, ונלך פה לדירקטורי שלנו, יש לי פה מועד, אפידמיולוגי אפ, אופן, קריאייט פרוג'קט. אז עכשיו הוא מייצר לנו פרויקט חדש, והוא גם יפתח לנו, בעצם הוא לא שאל אותי מה אני רוצה, נכון? נכון. בסה. אם עושים פרויקט עם תיקייה חדשה, אז הוא גם יכול לשאול, אבל לא נורא, אנחנו נעשה פייל, ניו, שייני, ווב אפ, עכשיו אנחנו ניתן שם לאפליקציה שלנו, אז אנחנו נקרא לה MOH Epi-Dashboard. הוא שואל אותי איך אני רוצה לארגן את הקוד שלי, יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה לארגן את הקוד בקובץ יחיד, ואפשרות שנייה זה להפריד את הקוד לשני חלקים, לקובץ שנקרא UI וקובץ שנקרא Server, זה בעצם מה שמבחין לנו בין ה-user interface, ה-front-end, לבין ה-back-end, או כל הלוגיקה, זה לא כל כך משנה, כי בשתיהן יש פונקציות שמגדירות את ה-front-end ואת ה-back-end, אני בדרך כלל עובד עם app.r, אבל זה ממש עניין של נוחות אישית. אולי נגיד רגע מה אנחנו רוצים לעשות בגדול, כשאנחנו עוברים אפליקציה, אנחנו רוצים סוג של דשבורד שמכיל את הגרפים, ואתה יכול אינטראקטיבית שם לבחור, נגיד, זמנים, או מה שאתה בוחר, והוא מתעדכן לך לייב, כאילו. לגמרי, לגמרי, תודה, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, וכבר אנחנו יכולים לראות שכשעשיתי file new, אז קיבלתי פה למעשה תיקייה חדשה, שבה יש רק קובץ אחד, app.r, וכבר עכשיו יש לי אפליקציה מוכנה ופונקציונלית. בוא נראה מה זה, מה זה הקוד. אם אני אלחץ פה על run app, אנחנו נראה שהוא מעלה לי חלון קטן כזה. רגע, אתה בעצם טענת לו את הסקריפט של ה-R שכתבנו פעם קודמת. זה עוד לא טענתי, תכף אנחנו נכניס את הסקריפט הזה. כאילו התחלתי בלנק, תכף אני אוסיף את הדאטה שעליו עבדנו, אבל זה ממש התחלתי בלנק, כל אחד יכול לעשות את זה מרגע שהוא התקין את שייני, יש לו את זה, הוא יכול
פשוט לפתוח אפליקציה חדשה, וכל מה שעושה אפליקציה, זה אפליקציה הבנתי, זה בעצם, כשאתה עושה new, יש לו טמפלייט בילט אין דפולטי, שבו הוא כבר מכין את ההיסטוגרמה ואת הבר הזה בצד, אבל זה ללא קשר לשום קוד שטעון שם. בדיוק. אז זה בדיוק מה שיש פה. ועכשיו, המשימה שלנו תהיה לקחת את זה, ולייצר מזה אפליקציה חדשה שתשרת את מה שאנחנו רוצים להציג. אז בוא נגיד שאנחנו רוצים להציג את המיקרובים השונים, את האפידמיה השונה שמדינת ישראל עוקבת אחריה, על פני ציר הזמן, ולאפשר למשתמש לבחור איזה שנים הוא רוצה להסתכל, ואיזה סוג של מחלות הוא רוצה לראות. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אגב, אפשר לראות פה שבתוך ה-app.r הזה הוא כבר הוסיף לי library shiny, קריאה ל-library shiny. אני הולך להוסיף פה גם קריאה ל-tidyverse שאנחנו נצטרך אותו. אני הולך להוסיף פה תיקייה חדשה שנקראת data, שכל הנתונים שלי הולכים לשבת בתיקייה data. ומה שאני הולך לעשות, אני פשוט בשם הנוחות, הולך לקפוץ לתיקייה של הפרק הקודם שלנו. אוי, זה קצת היה לא חכה בצידי, כי יש פה המון קבצים, אז כבר עדיף היה לי לעשות את זה מהטרמינל. או, הנה. אפידאטה מרג' זה הקובץ, אפידאטה מרג' זה הקובץ שמכיל את כל התתי קבצים. כן. אני פשוט הולך להעתיק אותו. בפרק הקודם הראינו איך מחברים את כל הקבצים האלה לקובץ אחד שהוא make sense לתוכנה. ועכשיו העתקנו אותו, זה מייצר לי מעין משהו שהוא self-contained, כי יש לו את כל הדאטה בפנים. אז אחרי זה אם אני ארצה להעלות את זה לענן, אולי נראה גם את זה, אז אני ממש יכול להעלות את זה לענן, וזה self-contained, וזה פשוט יעבוד. עכשיו, איך עובד שייני? שייני יש לו מבנה מעניין, אז קודם כל הוא מחולק ל-UI, ל-User Interface, שזאת בעצם, זה בעצם הרכיב הזה, ובצד זה יש לו את כל הלוגיקה של הסרבר, שזה נמצא פה, פה יש איזו פקודה שפשוט אומרת לו, תריץ את ה-UI הזה, והסרבר הזה זה בעצם פונקציות. כן? עכשיו, יש לו גם הרבה מאוד, זה ממש עולם ומלוא, יש לו הרבה מאוד אלמנטים, אבל בואו נתחיל ממשהו מאוד פשוט. יש לנו פה את ה-application title, אז בואו נשנה, נתחיל בלשנות את ה-application title, וניתן לו שם חדש, MOH, Epidemiology, טייטלס תגיד לי, דשבורד, הוא בינתיים עוד לא כל כך נראה את דשבורד, הוא יהיה מאוד פשוט, אבל נראה אחרי זה אולי נרחיב אותו, ובואו נגיד שבמקום שהמשתמש יבחר ביני מין איזה סליידר כזה, אנחנו רוצים שהוא יבחר על איזה אפידמיה להסתכל, נגיד ככה, כן, על איזה מחלה להסתכל. כן. אז דבר ראשון, בוא נכין את רשימת המחלות, אוקיי? בוא נכין. האמת שיש מאות מחלות שם בדאטה סט, או עשרות לפחות. יש, כן, יש איזה... אז זה בטח יהיה דרופבוקס או משהו כזה, לא יודע, אתה... לגמרי, לגמרי. אז בוא נעשה קצת רק pre-process and loading, כל מיני דברים שהם prior, לפני שאנחנו בכלל ניגשים ל-UI והדברים האלה, בוא נטען את הקובץ, נקרא לו epidata, read CSV, data, הוא כאילו, הביקום של הפרויקט, קצת עניין עם התיקיות. הוא מצפה למעין דבר כזה. אני הולך לעשות משהו אחד קטן כדי שלא יציק לי. סגור את זה. מה היה הצקה בעצם? ככה, הפרויקט של הפרק הזה נמצא פה, בתוך תיקייה שנקראת Season 1 Episode 3. האפליקציה נמצאת בתת תיקייה. אני רוצה שהאפליקציה בעצמה תהיה פרויקט. אז כדי שזה יקרה, אני פשוט עושה move, אני מקפיץ אותו תיקייה אחת החוצה, וזה יסדר את העניין. אז אתה אומר, מה שנחשב פרויקט זה לפי באיזה ספרייה הוא יושב שם.
מה שנחשב תיקיית האב של הפרויקט זה פשוט המיקום של קובץ ה-R-Proj. אוקיי. זה מאוד נוח ש... בוא נראה רגע, הוא ייתן לי פה מוב. זהו, אז זה פשוט יותר נוח, את זה לא צריך. את האפליקציה יושבת פה, מוחק את זה. ולמה אכפת לך בעצם? כי אז בשורה של הפט, אתה יכול להכניס את זה רלטיבי כאילו, בלי הספרייה והכל? בדיוק. תמיד כשאתה פותח פרויקט ב-R, וזה נכון גם לאפליקציות שייני, אבל נכון לכל, בעצם כל דבר שאני עובד איתו, מתחיל מפרויקט. אלא אם כן זה משהו כזה quick and dirty, סתם איזה חישוב קטן, כן. כל דבר מתחיל אצלי מפרויקט, ואז הוא שומר מיקום רלטיבי. עכשיו אני רואה הרבה מאוד חבר'ה מתחילים, שהם רק מתחילים לעבוד ב-R, אז הם לא פותחים פרויקט, ואז הם מתחילים להתעסק בכל מיני set working directory, get working directory, זה קיים גם בפייתון הדברים האלה, וגם בפייתון, כן. תלוי באיזה ID אתה עובד, הוא מייצר פרויקט עם מיקום רלטיבי. מי שלא עושה את זה, ועכשיו נגיד מעביר קובץ שיש בו set working directory, או get working directory, כן, אכלת אותה. כן, וזה ככה, כן. זה גורם לזה שהכל הוא self-contained. אז יש לנו פה את זה, אחת. יש לנו פה את זה, ועכשיו כשאני אריץ את זה, זה גם, זה פשוט יעבוד, הוא נתן לי הודעת שגיאה שהוא לא הצליח לקרוא, אז זה פשוט כאילו טענתי את החבילה, אז זו חבילה טיידיברס, ועכשיו הוא קורא את הדאטה. צריך להיזהר דרך אגב עם הדברים ששמים פה, כי צריך להביא בחשבון שכל דבר שאנחנו נשים פה, זה קוד ש-R יריץ כל פעם שהוא מפעיל אפליקציה. אם תשים פה קוד שהוא כבד מדי, זה מאוד יעט את המהירות העלה של אפליקציה. אתה יכול לשים שם, אני לא יודע אם יש איפים ב-R, אבל שים שם איזה איפ לפני, אם הקומץ הזה כבר לא קיים, רק אז תייצר אותו, ואז הוא יעשה את זה רק כשהוא עולה פעם אחת. בפעם הראשונה, כן. זה, נכון, אז זה כבר מאוד תלוי איפה אתה שם את האיפים, אתה שם אותו בתוך הסרבר, שאז הוא באמת יעשה את זה בסיטואציות מסוימות, אבל אתה שם אותו בהתחלה, שאז הוא תמיד עושה את זה כ-requirement לאפליקציה. ככה זה עובד, אוקיי. כן. יש לו אולי גם איזה מנגנון קשינג כזה, במקומות מסוימים, אבל לא ניכנס לזה. בקיצור, זה טוען לנו את הדאטה, אני רק רוצה לייצר רשימה, של האפידמיות השונות. סוגי מחלות. בדיוק. Disease type list. אנחנו נגדיר את זה כ-epidata distinct. Disease type, והיה לנו גם disease type Hebrew. בוא נעשה את האפליקציה באנגלית. בוא. בסדר? הסיבה שאני אומר בוא נעשה את האפליקציה באנגלית, זה כי בעברית יש הרבה מאוד נואנסים נוספים שאנחנו לא רוצים להתעסק איתם כרגע, בפרט כל האישור מימין לשמאל, כן. CSS מה שנקרא, שיקולים של UI ודברים כאלה, בדיוק. אנגלית זה יותר קל, זה רץ יותר חופשי, אז הדבר הזה בעצם מייצר לנו, עוד דיזיז פליפוטייפ, עוד דיזיז טייפ. שים שם איזה E. בדיוק. זהו. אז עכשיו יש לי פה רשימה. אוקיי? בואו ניקח את הרשימה הזאת, ונכניס אותה, ועכשיו, יש לי פה איזשהו לייאאוט, סיידבר לייאאוט, זה לייאאוט כזה שיש לו בצד אחד סיידבר, בצד שני יהיה לו את התוכן, אז הוא מחולק לשני חלקים, לסיידבר פאנל, זה הפאנל הזה שראינו בצד, כן, והמיין פאנל שבו ראינו את התוצאות. אז אנחנו עדיין בינתיים ממשיכים באקוסיסטם הזה, ונראה אחרי זה לפי כמה זמן לוקח לנו וכולי, אולי נהפוך את זה ליותר דשבורדי, יותר עיצובי כזה. אז אנחנו נתחיל עם הסיידבר פאנל, ובמקום הסליידר אינפוט הזה, שאנחנו נשמור אותו לאחר כך, אולי עוד נשתמש בו, אני הולך להכניס משהו שנקרא select input, אני צריך לתת לו input ID, input ID, אני אעשה את זה unnamed, זה הארגומנט הראשון, זה יהיה disease type, וה-label שלו יהיה
טייפ, ההבדל בין השניים, זה שזה שם תכנותי, שאנחנו תכף נשתמש בו בבקאנד, וזה הלייבל שהמשתמש רואה. עכשיו אנחנו ניקח את choices, choices אומר איזה בחירות אפשריות יש בפנים. בחירות אפשריות בפנים זה disease type list, שבפנים יש את הוקטור הזה, זה פשוט וקטור של, של המחלות, 88 מחלות. ו-selected זה מה יהיה, מה יהיה כדיפולט. חייב דיפולט? כן, כי משהו... אתה יודע מה, אולי לא, אולי אפשר לעשות את זה גם ריק. אבל בוא ניקח משהו כדי... כן, שיירה משהו. נמוניק פלייג, לא יודע. היה איזה משהו מעניין שראינו שבוע שעבר, אתה זוכר? משהו חיידה לא, כזה. אני לא זוכר, קוראים לו. שים שיגל, אז זה גם... זה היה הקריפטו הזה. כן, הקריפטו הזה, זה היה, שראינו כל מיני שינויים. עכשיו... אני מוסיף פסיק. למה אני מוסיף פסיק? כי זה כאילו בעצם איברים שהוא משרשר אותם אחד מתחת לשני. נדמה לי. בוא נראה איך זה ייראה. עכשיו, אתה רואה שרשום פה בצד, listening on. כן. זה ה-local host עם הפורט שבו הוא listens. והוא בעצם אומר, הוא בעצם מקים פה איזה מיני שרת כזה, שייני עובד, כן. עם שרת, שרת שייני. עכשיו מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהוא פתח לנו פה את הסלקטי אינפוט הזה, יש לנו פה את כל המחלות. כרגע אין, לא יהיה שום אפקט כרגע, כי עוד לא הגדרנו שום לוגיקה שנוגעת למחלות האלה. תכף נגדיר אותה וזה. עדיין יש לי פה את ה-number of beans שהוא נשאר פה. מה שאני חושב זה שבמקום number of beans בואו נשנה את זה לשנה. ואז המשתמש יוכל לבחור טווח של שנים. עוד משהו דרך אגב מעניין על הדרך, אפשר לעשות שם אלמנט, סליחה, אפשר לעשות שם אלמנט של טווח כאילו, שיש לך שני פוינטס שאתה מזיז, ואז נותן לך טווח כאילו? כן, כן, לגמרי. אז מה שעוד רציתי להגיד רק שהוא נחמד פה, אתה מקבל אותו מה שנקרא בחינם, זה שהמבנה שלו הוא רספונסיבי, כאילו HTML5 וכו', אז אם הוא רואה שהמסך הוא גדול, אז הוא מסדר את זה ככה, אם הוא רואה שהמסך הוא קטן, אז הוא מסדר את זה ככה. אחד מתחת לשני כדי שיהיה נוח למשתמש, אתה יכול להיכנס מטאבלט, מטלפון, קיצור, זה, אבל זה כבר די סטנדרט בכל מקרה. אז בוא נסדר את הסליידר אינפוט, נקרא לו עכשיו year range, select years, עכשיו, המינימום שהיה לנו אז בדאטה זה 2015, והמקסימום שהיה לנו בדאטה זה 2022, פשוט זוכר את זה. ו... 2022 היה חלקי, אבל... זה עניינו, זה פחות משנה. פחות משנה כרגע, אפשר גם היה להגדיר סליידר עם ממש הרבעונים וכולי, אבל לא נתעסק בזה יותר מדי, מה שכן... אנחנו רוצים להגדיר לו שכן יהיה אפשרות לבחור את הטווח, נדמה לי שעושים את זה על ידי, אם אנחנו במקום להגדיר לו value שווה 30 שזה ערך 1, אנחנו נגדיר לו פה וקטור, נגיד 2015 עד 2022, או בואו נעשה את זה אחר, בואו נעשה את זה 2019 עד 2022, אז בגלל שהוא רואה פה וקטור, הוא יודע שהוא צריך לבחור טווח, לאפשר טווח. כן. יש לו פה כל מיני פיצ'רים שאפשר להוסיף, כמו לדוגמה drag range, אז אפשר לגרור את הטווח, יש פה כל מיני time zones ודברים כאלה, בקיצור, הרבה דברים. בוא נסתפק רגע בזה. עכשיו דרך אגב, אם אני אריץ את זה, זה ייתן לי error. למה זה ייתן לי error? כי כרגע בלוגיקה יש לי משהו שבונה על רכיב שנקרא beans, input dollar beans. תכף ניגע בזה, אבל beans כבר לא קיים. beans זה מה שהיה רשום פה. אז אני הולך לעשות איזה comment out, תכף נטפל בלוגיקה, נבין איך עובדת הלוגיקה שלו. אז בוא נריץ רגע רק כדי לראות שזה סידר לנו יפה, ואני במקום שיפתח חלון חדש, אני אגיד לו run in viewer pane, אז אנחנו נראה את זה פה בחלונית הקטנה הזאת. במקום כל פעם לקפוץ לעמוד חדש, אז הנה יש לנו פה את זה, יש לנו פה את זה, הדבר היחיד שקצת מציג זה הפורמט של המספר, הוא שם לנו פסיקים, שזה טוב למספרים, אבל לשנים זה כן. פחות אינטואיטיבי, אז בואו ננסה לתקן גם את זה, אתה רואה כרגע אין לנו גרף, כי עשינו comment out על כן, ברור.
לוגיקה. בואו נזכר. Time format. כן, time format, בואו נראה מה זה time format. Only use the values are date or POSIX. זה time format, string to be passed. כן, זה לא ממש time format. זה לא date format. הנה, separator between thousands, places and numbers. פשוט ספ שווה ערך ריק. תשים לב, משהו שאני רוצה, כאילו, אני בניתי אולי מאות אפליקציות שייני, אבל עדיין, גם כשאני עובד, זה לא בושה להסתכל בתיעוד, נעזר המון בתיעוד, אפילו זה דברים שכבר עשיתי. ברור, אין טעם לזכור דברים שכתובים לך. נכון, וגם תשים לב, התחלנו מאפליקציה דמו, התחלנו מטמפלט. כאילו לא התחלתי כן. לכתוב על ריק, זה פשוט כל כך הרבה יותר נוח, ואין בזה בושה. זה מצחיק כמה זה קל. כן, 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 נכון. עוד משהו שאנחנו רוצים ל-UI, אנחנו רוצים אולי מחוז, נכון? כי יש לנו מחוזות. הוא מראה שם שנתות, הוא יכול לעבור את הריבונים האלה, או שזה ליופי? וואלה. הוא יכול. אבל מה, אבל איך הוא ידע? לא, הוא לא נותן לך. לא, קודם כל אנחנו יכולים להגדיר את זה, כי אנחנו יכולים להגדיר מה הקפיצות. אנחנו יכולים להגדיר מה הקפיצות. העניין שבדאטה, בדאטה יש לנו שנים נדמה לי, נכון? או שיש לנו רבעונים, שבועות, יש לנו שבועות בדאטה. יש לנו week num. week num זה translatable. כן, כן, נכון, אבל זה יהיה קצת נראה לי מעיק, כי בעצם אנחנו נצטרך, כאילו זה 52 שבועות, אז נצטרך כן, לתקן עבור... כן, ערכים עשרוניים בין 2020-2021, כאילו זה לא... כן. בכל מקרה, דרך אגב, אולי נעשה בזה שימוש כשנציג, אבל... סתם, לא רוצה להסתבך עם זה כרגע יותר מדי. כן, אנחנו מתמקדים באפליקציה, פחות בדאטה הפעם. כן, בדיוק. אני אגיד אולי בצד זה שיש לו המון אובייקטים פה, כן? אם אנחנו רוצים לראות איזה אובייקטים קיימים, אז יש כמה דרכים. דרך ראשונה זה לעשות help, cheat sheets. יש לנו פה את ה-web applications with shiny. זה פשוט מעלה קובץ PDF עם כל ה... נראה אותו, מעלה קובץ PDF עם כל הבקרים השונים שאפשר להשתמש בהם, עם אינפוטים ואוטפוטים, תכף נסביר איך זה עובד, אנחנו כאילו צללנו ישירות לתוך הבנייה, אבל בינתיים אנחנו מתעסקים רק ב-user interface, עוד לא נגענו בכלל בלוגיקה ובסרבר, ויש לו בין היתר משהו שנקרא date input או date range input, שמש יכול להשתמש בתאריכון ולבחור טווחים. אני יכולים לקחת את זה, לתרגם את ה-date range input לשבועות, ואז ממש להשתמש בזה, וכאילו לעשות את זה יותר מדויק, אבל פחות קריטי כרגע. טוב לדעת. דרך אגב נוחה, שגם אני הרבה פעמים משתמש בה, זה פשוט לרשום shiny, נקודותיים, נקודותיים, ואז כל מה שיש בו את המילה input, זה דברים שהם inputים, שאתה יכול להשתמש בהם באפליקציה. והרבה פעמים אתה תראה דברים שהם, די ברור שטקסט אינפוט זה אינפוט של טקסט, ודייט אינפוט זה אינפוט של תאריך. כן, זה ברור. שאלת תם, כשאתה מפתח ב-R, זה רק ב-R סטודיו? יש עוד IDEs ל-R? יש עוד. אתה יכול לפתח ב-VS Code, יש extensions. אתה יכול לפתח ב-PyCharm, יש לו נדמה לי extension ל-R, אם אני לא טועה, אתה יכול בטח, כאילו, יש המון שתומכים, ל-R, R Studio הוא הכי נפוץ, הוא הכי נפוץ, by far. הבאסה היחידה זה עכשיו, אתה יודע, GitHub יצאו עם Copilot, ש-AI כזה שעוזר לך, משלים לך משפטים ודברים כאלה, אז הוא לא מתממשק נכון לרגעים אלו, למועד הקלטת הפרק הוא לא מתממשק ל-R Studio. כן. אוקיי, אבל R Studio הוא ID מצוין. מה עוד רצינו? עוד דבר אחד קטן, מחוזות.
נכון. בואו ניקח גם את המחוזות, אז אנחנו צריכים רגע לבנות את רשימת המחוזות. רשימת המחוזות זה בעצם הכותרות פה של ה... של ה... אפי דאטה. אז בואו ניקח את אפי דאטה דיסטריקטס, דיסטריקט ליסט. אפי דאטה, נעשה ניימס, ואני רוצה, זה פשוט השמות של הזה, ואני רוצה את זה מ-2, 2 זה ירושלים, ועד, זה 17, אז אני רוצה את זה עד 16. מה הוא רוצה? טוב, בגלל הפייפ הזה פה כנראה שיבשתי אותו. אני אוהב להשתמש בזה, אבל כנראה שהתחכמתי איתו יותר על המידה. ככה הוא יעבוד. אז קיבלנו פה את רשימת המחוזות. אני הולך להוסיף לה משהו שנקרא All Districts. אם הוא רואה את All Districts, כן. אז אנחנו נדע לתת לו את כולם. אולי נשים אותו אפילו ראשון, יציגו אותם לפי הסדר. צורה כזאת. נאיבית זה גם בטח העברת מחדל, הגיוני לעשות. כן, נכון. אז בוא ניתן לו פה, גם כן מסוג של Select Input, אבל כל הבקרים הסטנדרטיים שאתה מכיר ויודע, רדיו בטנס, צ'קבוקס, כל הדברים האלה ממומשים פה. אז Select Input, אנחנו נקרא לזה District, זה יהיה השם התכנותי, נקרא לזה Select District. עכשיו, דרך אגב, אפשר גם לעשות Select Districts, אם רוצים לראות כמה. אז בוא נעשה את זה פה. בוא נעשה מולטיפל שווה true, זאת תאפשר בחירה מרובה, ופה נעשה דווקא דיסטריקט אחד, יהיה לנו יותר קל. אז select district, ויש לנו את ה-choices שווה district list, ו-selected שווה all. בוא נראה מה קיבלנו. בסדר, אז קודם כל, שים לב להבדל בין disease type לבין select district. הוא נראה קצת שונה. פה כן, זה דרופבוקס. כן, נכון, בדיוק. דרופבוקס, ליסטבוקס, אף פעם לא חשבתי על ההבדל ביניהם. אבל כן, יש פה את ה... זה אתה קורא דרופבוקס? החלק שנפתח זה דרופבוקס, כן. וזה אתה קורא ליסטבוקס? לא, זה גם דרופבוקס. ההוא למעלה זה ליסטבוקס, שכשאתה בוחר, אתה בוחר דרך הדרופבוקס שנופל. אם אני מבין נכון, כן, אני לא איש של ווב. כן, אתה כנראה מבין נכון. ההבדלים הקטנים. אבל בקיצור, פה אפשר לבחור כמה שרוצים, ופה אפשר לבחור רק אחד, אני לא יכול לבחור כמה שנבחר. אבל אני, אם אני אתחיל להקליד, אז הוא יצמצם לי את כל המקומות, זה נחמד. יותר נחמד. מה? תשמע, עשו בשבילנו הכל. כן, כן, יש איזה אחד, ג'ו צ'אנג, הוא מפתח האב המיתולוגי של שייני, הוא עובד בחברת אר סטודיו, שהיא מפתחת את כל החבילות האלה, וכן, זה דברים מדהימים מה שיש פה. אין שום דרך אחרת שהייתי מצליח לתכנת אפליקציה כזאת, לכתוב קוד HTML, לא יודע מה עוד... לא עושים את זה ב-HTML, אבל זה לא טריוויאלי. כן. אנחנו עושים את הסלקט השני מתחת לסלקט הראשון, שלא, שאחרי זה יהיה את הרינג', כן. It is easy as that. פברואר. הזזנו את האובייקטים. אוקיי, אז בוא נגיד שסיימנו עם ה-UI שלנו. אוקיי, סליחה, יש דבר אחד שעוד לא סיימנו, אנחנו רוצים פה את הפלוט, אוקיי? אנחנו, זה placeholder כזה שבו יופיע התרשים. אז אנחנו לא נקרא לו אולי displot, אולי נקרא לו, נגיד זה יהיה disease over time. זה השם התכנותי של הפלוט הזה. עכשיו, הבחנה קטנה. שים לב שפה כולם היו inputים. Select input, select input, slider input, ראינו, text input, כל מיני כאלה inputים. זה נקרא
plot output. למה? כי זה placeholder לפלט. והולך להיות פה משחק בין האינפוטים, הקלטים שלנו, של המשתמש, לבין האוטפוטים, מה שהאפליקציה נותנת, ומה שהולך לשלוט במשחק הזה, זה פונקציית הסרבר שרק עכשיו אנחנו מגיעים אליה. עוד שאלה, אם אנחנו בוחרים כמה מחלות, איך זה נראה מבחינת ברים? זה כבר לא ברים, או שזה צבעים, או שזה קווים, כאילו, לא? כן, אז מה ש... זה לגמרי בשליטה שלנו, איך לבנות את התרשים, איך אנחנו רוצים שהתרשים ייבנה, ואנחנו יכולים להגדיר שהתרשים שלנו יהיה line chart כזה, כאילו קו שמציג, ואז יהיו לנו עוד צבעים שונים עבור מחלות שונות, או... או ברים, מה שנרצה, או אולי לפצל את זה, לתתי תרשים, עם כל מיני דברים שעשינו גם בשבוע שעבר, נוכל לעשות אותם פה. אז, עכשיו שייני עובד בצורה כזאת, שהיא נקראת צורה ריאקטיבית. מה זה אומר ריאקטיבית? זה אומר ששייני כל הזמן מאזין למשתמש, הוא מאזין לשינויים, הוא מחכה לשינויים, ויש לו, נקרא לזה גרף, כן, פנימית, לא גרף שאנחנו רואים, מין עץ כזה של dependencies, שמתאר את כל התלויות בין רכיבים שהם כאלה, אינפוטים, לרכיבים שהם כאלה, אוטפוטים. ואז כל פעם שאנחנו עושים איזשהו שינוי באינפוט, הוא נותן טריגר לאותו עץ, וכל הדברים שתלויים באותו אינפוט הולכים כמו איזה קסקייד כזה, כמו איזה מפל, הולכים להתעדכן, עד שבסוף הוא מסיים בעדכון האוטפוט. ואנחנו נראה גם שהוא נורא איגר. מה זה הכוונה? איגר הוא מאוד נחוש בדעתו, או נמרץ, לעשות שינויים. אנחנו נראה שלפעמים זה גם יכול לדפוק אותנו, וננסה לראות גם כל מיני דרכים לטפל בזה, אבל זה די לצרה בשעתה, זה עוד רק באוויר, בוא נראה איך זה קורה תכלס. עכשיו, לפני שאני רוצה לצלול ללוגיקה של הסרבר, אתה יודע, בגישת בוטום אפ כזה, בוא נבנה פונקציה, שאתה מזין לתוכה שנת התחלה ושנת סיום, אתה מזין לתוכה את המגפות שאתה רוצה, אתה מזין לתוכה את המחוז שאתה רוצה, והיא נותנת לך את הגרף. ברגע שיהיה לנו פונקציה כזאת, כבר להתעסק עם, עם הסרבר, זה יהיה הרבה יותר פשוט, כן? זה פשוט מין רכיב כזה שאנחנו נשתול אותו. אבל יהיה מאוד נוח לייצר פונקציה כזאת, ופשוט לבדוק שהיא עובדת. אז אני הולך להגדיר את הפונקציה הזאת, אני הולך להגדיר עוד לפני ה-UI, בהתחלה. Define a function which makes a plot, או dplot. כן, את הפלוט שאנחנו רוצים. ובוא נגיד שזה over time, אז disease over time plot. כן? ראינו גם בשבוע שעבר, ראינו איך מגדירים פונקציות, כן? שהגדרת פונקציות מתבטאת ככה, שבוע שעבר הייתה לנו פונקציה שמושכת נתונים או דברים כאלה, אז פה אנחנו מגדירים פונקציה שמייצרת תרשים. נגיד שיש לנו start here, ואני הולך להגדיר לערכים דפולטים. זאת אומרת, הפונקציה הזאת הולכת לעבוד גם אם לא מזינים לארגומנטים בכלל, כאילו לערכים דפולטים של start year, או בוא נקרא לזה year range, year range שווה, נגיד שזה יהיה 2019 עד 2022, ואז אם אני לא נותן את הארגומנט הזה, אז זה מה שהוא לוקח כדפולט. מה עוד אמרנו שאנחנו צריכים? Districts. כל דיסטריקט, ובואו ניקח גם את אפולה. נפץ לי בעין. מה עוד אמרנו שאנחנו צריכים? Disease type, נכון? כן, בדיוק. Diseases. רגע, תגיד, בעצם אני טועה, נכון? כי דיסטריקט אמרנו שהוא יכול, הוא סלקט אינפוט אחד. הדיסטריקט אמרנו אחד, כן, אני פשוט לא שאתי לב, דיסטריקט אמרנו אחד, ומחלות זה מולטיפל. אז דיזיזז, נכניס את זה שתיים, כדי שנוכל לראות את ההבדלים, נכניס את הדבר הזה.
עוד אחד. עוד איזה משהו שאתה רוצה. פעם קודמת הסתכלנו על קלמידיה גם, נכון? נכון. הנה זיקה, זיקה זה מעניין. זיקה, יש פה שניים. קראתי משהו מעניין על זיקה. קונג'ניטל זיקה וזיקה. יאללה, בוא ניקח את זיקה. זה לפני כמה שנים הייתה מאומה על הזיקה. זה עדיין קורה. זה פשוט ירד מהכותרות, זה קורה. היה קורונה, זה נמחק מהכותרות. בדיוק. אוקיי. אז מפה זה כבר דברים שראינו, אנחנו פשוט לוקחים את אפי דאטה. בוא נעשה רגע איזה דבר אחד קטן פה בהכנה. אין לנו פה שום מקום שבו יש all districts. נכון. אתה צריך ליצור את הרשימה הזאת לפני שאתה עושה define לפונקציה. בדיוק. זה החתולה שלי, עושה רעש. אני שמעתי. אז או שאני אעשה את זה לפני. רגע, אני מתרגשת, אני מוציא דבר חדר. אז אני פשוט רוצה לעשות את זה בצורה החישובית המהירה ביותר. אז אני פשוט לוקח את, אני פשוט אבנה פה All Districts Epic כזה, ואנחנו נשתמש בו מתי שנצטרך, והוא יכיל את Disease Type. Select. אתה בעצם מייצר עוד עמודה שעושה את All Districts. כן, או שאני מייצר את זה כדאטה נפרד, תכף נראה, אנחנו ניקח את Disease Type tab. אתה יודע, אני מתלבט, כאילו יכלתי גם לעשות את זה ככה, יוטי. מין איזה כזה, all. סתם אני לפעמים. יכלתי לעשות דאטה מנג'ינג, לסדר מחדש את הדאטה. כל הדברים האלה של הפרחים לפתור, זה לא, כאילו. כן, או שאני יכול, אתה יודע, ממש לעשות כזה. כן. לקחת את כולם, לצחום אותם, זה דרך שהיא פחות אלגנטית. פחות, אתה לא יכול לתת לו ריינג'? זאת אומרת, את הליסט הקיים פלוס התוספת? אתה יכול לעשות משהו כזה, all districts שווה C across calls שווה, נדמה לי, ג'רוסלם, נקודותיים, אשקלון, ונדמה שאתה צריך לתת לו, בסיקרוס אתה צריך לעשות לו סם, איפה אתה שם לו את הסם, בוא נראה, זה בדיוק הדוגמה שהם מראים פה, כן? כן, בואו. עושה all districts, סם, זה סם אקרוס, כאילו. אקרוס, כן, אז סם של העמודות האלה, זה בדיוק כמו לעשות ג'רוסלם ועוד זה ועוד זה ועוד זה, אבא מה, צריך לעשות פה row-wise, ואז כדי שהוא יעשה את זה שורה שורה ולא יסכום אותם כעמודות, רוצה בכל שורה לעשות את הסכום. אז כאילו סתם, אני אקח עכשיו נגיד, ניקח רק את 100 שורות הראשונות, אז אתה רואה שהוא יצר לי פה עמודה חדשה של All Districts, והיא גם באמת הסכום, אבל ברגע שהוא עשה את זה כאילו די מהר, הנה ה-all districts, זה סכום, יש פה נגיד 21, למה 21? יש פה כל מיני 6, 2, 7, מגיע ל-21 בסכום, אבל אם אני אפתח לו פה את זה, שוב, זה קובץ של 32,000. אם אני אפתח לו את זה פה לכל ה-32,000, אתה תראה דבר כזה. לוקח לו זמן. למה לוקח לו זמן? כי ה-row-wise הזה אומר לו, תעשה את הסכום הזה שורה-שורה. אז הוא לוקח שורה, עושה סכום של העמודות, שורה הבאה, סכום של העמודות. זה בלולה מאוד יעילה, מאוד מהירה,
אבל לא מספיק יעילה ומהירה. יש דרך הרבה יותר מהירה לעשות את זה, זה לעשות פיבוט לדאטה, כן. ואז, ועשינו את זה ממש... לעשות מלמעלה למטה. בדיוק. כאילו לעשות פיבוט כזה ארוך, שבו אחת מהעמודות זה איזה יישוב, ואז פשוט להתעלם ממנה לעשות סכום. Group by disease ולעשות סכום, וזה היה עובד הרבה יותר מהר ממה שכרגע תקוע פה. עדיין לא תצפה שרואה איזה כזה לאט. מה זה? זה לול, כן. אם אני הייתי עושה לולאה כזאת, עם לוגיקה כזאת, נגיד בפייתון על איזה CSV, זה קורה במאית השנייה. אמת, אמת. וזה ממחיש לך אגב מה... כאילו יש פה חשיבות, עשיתי לזה סטופ, כי פשוט השתכנעתי שנעשה את זה ככה. יש לנו עדיין את ה... הוא עוד לא שינה לי שום דבר, זאת אומרת, זה עדיין הזה, רק אני יעיף אותו ככה, יש לנו את זה. מה שאני אעשה, אני פשוט אעשה את זה פעם אחת, ואז אני אשמור, אני אדרוס את הקובץ הקיים. אז איך אני אעשה את זה? אני אעשה את זה ככה. אני אעשה את זה, epi data all districts, זה epi data, אחרי זה אני אעיף מפה את הקוד הזה. epi data, עכשיו אני אעשה select disease type, ואני אעשה מג'רוסלם עד אשקלון, וגם אני רוצה את ה-week num ואת ה-year, כי זה משתנים שאני רוצה לשמר ביישובים שלי, מה הוא רוצה פה, target assignment expense to non-language, שכחתי פה את הזה, אז הוא כאילו ניסה לשרשר לי את כל הדברים האלה. הבנו? אוקיי, זה היה מאוד מהיר. עכשיו אני הולך לעשות pivot longer ל-pause שווה ג'רוסלם עד אשקלון. לוקח את כל העמודות של הערים, names to זה city או district, values to זה יהיה cases. הדבר הזה גם כן קורה די מהר. ועכשיו אני פשוט הולך לעשות group by disease type, week num, לא יודע אם נשתמש בו או לא, אני אצטרך אותו אחר כך, אבל נשאיר אותו בינתיים, ובעצם אני מוותר על district, ואז אני עושה summarize, all, אנחנו נקרא לזה כבר all districts, זה השם שאנחנו נרצה בהמשך, שווה sum של cases. זה לקח הרבה פחות זמן מקודם. לקח את השנייה שתיים, אבל זה סיים, זה עשה לנו מה שרצינו. יש לנו פה מחלה, week num, year ו-all districts. זה העמודה שמעניינת אותנו, ועכשיו אנחנו יכולים לחבר את זה. זאת אומרת, אם אני עכשיו אקח ונקרא לזה רגע new epi data, epi data, left join, epi data all districts. left join. מי ששולט ב-SQL זה כמו, ממש כמו ב-SQL, ופשוט קיבלנו פה את all districts. כן. זה העמודה הנוספת. זה רק ממחיש מה החשיבות של להכיר, כי יש יותר מדרך אחת לעשות פעולה מסוימת, הפעולה בדיוק. הזאת הרבה יותר יעילה מלעשות row-wise. עובדת יותר מהר. כל מיני התחכמויות כאלה. יש גם חבילות, יש חבילות, נגיד אנחנו עובדים עם Tidyverse, יש גם חבילה שנקראת Data Table, שהיא גם כתובה ב-Low Level C כזה, ועובדת מאוד מהר בעבודה עם דאטה גדול. אז יש כל מיני התחכמויות ודברים כאלה. בכל מקרה, כל שנותר כרגע, מבחינתי, לדרוס את הקובץ הקודם, ולשכוח מכל הקוד הזה. נעשה את זה ככה, write CSV, new epi data, אנחנו merge, אנחנו לא נדרוס אותו לגמרי, נעשה all districts.
אז לא דרסנו, פשוט הוספנו קובץ. זהו, שמרת נתונים, כל הקוד הזה אני יכול להעיף אותו, אני לא צריך אותו. עושים אותו ב-comment out, כי אנחנו מעלים הרי את הקובץ הזה ל-GitHub repository שלנו, ואז מי שרואה את הפרק יכול לעקוב ולראות, אבל this code was only run once. אולי מוציא אותו כאר סקריפט חדש כזה, נקרא לו. אותה תיקייה. אור סקריפט, בכוונה לא נותן את השם R. ו-pre-process for all. רק כדי ש... רק כדי שה... אז יש לנו יהיה נקי. פה. טוב, אנחנו עכשיו אנחנו יכולים פשוט להעיף את זה מפה. שם של קובץ, פה. וכשאני קורא את זה, זה כבר יכיל לי את ה-all districts פה. אז סגרנו את הפינה הזאת. אז עכשיו היינו, איפה היינו בפונקציה, נכון? אז בוא אפילו נשנה לזה את השם רגע, וזה יהיה ממש נוח. Rename all districts. אני ממש משנה את זה. Rename למה אתה עושה בעצם? אז יש לי עמודה כרגע שנקראת all capital districts, זה כן. עמודה שמאוד נוח לעבוד איתה תכנותית, אבל השם של העמודה כמו שאנחנו בוחרים אותה פה, נקראת All Districts בצורה כזאת, כאילו בצורה יוזרית, בצורת אינטרפייס. יש דרך להגדיר מילון כזה שמתרגם ערך אחד לערך שני, כאילו ערך יוזרי לערך תכנותי, כן. אבל אם רוצים להשתמש בו, צריך להשתמש בו all the way, גם עם הרשימה הזאת. יותר קל לי פשוט לתקן את הדבר הזה, לעשות rename לשם של העמודה. בתוך הקובץ. בתוך הטבלה ש... זה לא משנה את הקובץ עצמו, זה משנה... כן, בתוך הטבלה שטענת לזיכרון, בטח. בדיוק, זה נקרא All Districts. עכשיו הפונקציה תראה ככה, קודם כל לוקחים את EpiData, עכשיו Select, אז אנחנו רוצים לעשות Select לעמודה שנקראת Disease Type, נצטרך אותה. אנחנו רוצים לעשות Select ל... אמרנו districts זה בחירה אחת, נכון? כן. אנחנו נשתמש ב-one-off districts. זה one-off זה פונקציה שמקבלת וקטור, וכשמשתמשים בה בסלקט היא תחזיר את כל מה שנמצא כשמות בתוך הוקטור הזה, כי one-off the following, אבל יש לנו פה רק אחד בכל מקרה. יכול להיות שאפשר היה גם להשתמש בפונקציה אחרת. שנקבל. אם היה כמה, איזה את המחזירה מתוכם? את הראשון אם כאילו? פה, או... אם, לא, את, כל, את כולם, את כל העמודות שמופיעות בתוך הוקטור דיסטריקטס. אז מה הפוינט ב-one off? כאילו מה הוא עושה בעצם, הוא מחזיר לך הכל. אני אראה לך רגע. בוא נגדיר רגע את הערכים האלה רק כדי שיהיה לנו עם מה לשחק. אם אני לוקח את אפי דאטה ועושה סלק בצורה כזאת, הוא בחר לי את disease type, ואת one of districts, בדיסטריקטס מופיע את זה, אז הוא מכר לי את כן. all districts. אה, והוא היה עושה לכל אחד מהם את ה... אם אני משמיט את districts, אז הוא לא יעבוד. למה? כי הוא מחפש עמודה שנקראת districts. זה כאילו נקרא quasi quotation, הוא מחפש... זה נגיד מפתיע אותי. כי זה עבד. אז כל מה שאמרתי, זה הפתיע אותי. לא... אתה בסדר? כל יום לומדים משהו חדש. סבבה, סבבה. כנראה שהוא פשוט עושה את כולם. לא, לא. ויש רק אחד, אז זה משהו... כן, כן, בואו ננסה רגע, שנייה. נגיד טסט, נגיד טסט זה יהיה year ו-week num.
זה לא צורה שבה אני רגיל להפעיל את... זה עובד. זה, לא, כן. זה חדש לי, זה לא צורה שבה אני רגיל להפעיל את סלקט, אבל זה עובד, סבבה. בכל מקרה אנחנו רוצים את... פה אנחנו נגדיר את year ו-week num, אנחנו רוצים אותם כסוג שיחזיר אותם. ומה עוד? עוד משהו? זהו, לא? נראה לי שזהו. אז מה הוא עושה? הוא מחזיר לנו דבר כזה. אנחנו רגע רוצים... רוצים לפלטר לפי השנים שמעניינות אותנו. אז אנחנו נעשה פילטר year גדול שווה מ-year range 1 ו-year קטן שווה year range 2. זה בין לבין. ברגע שנעשה את זה, ראית קודם, היה לנו פה 2015, נעשה את זה, אז הוא לא התחיל מ-2019, כשהגדרנו פה את הטווח. כן. עד 2022, יש פה 15,000 שורות. ונעשה group by disease type. אתה יודע מה עוד שכחנו? שכחנו שפילטר disease type in, זאת אומרת, תיקח את כל, את כל הערכים של disease type שנמצאים בתוך diseases, שזה הארגומנט הזה שהזענו פה. ואז בצורה כזאת הוא ייקח רק במקרה הזה את הקריפטוספורידיוזיס הזה ואת הזיקה. הוא מסנן החוצה את כל היתר. וכשהמשתמש יבחר עוד דברים, אז הוא פשוט יוסיף אותם כל פעם. יריץ את הפונקציה מחדש ויעדכן את הדאטה. אז מפה מה שעוד אנחנו רוצים. לפי שנה. כן, נכון, לעשות group by disease type, לפי year, אז summarize, אנחנו גם הולכים להעיף את select מינוס מקנם, הוא לא יעניין אותנו יותר, כי אנחנו מסתכלים רק לפי שנים, ו-summarize, אני הולך להשתמש summarize all, אני פשוט לא יודע איך תיקרא העמודה הזאת. כי כרגע היא נקראת All Districts, אבל אם בחרתי את תל אביב, היא תיקרא תל אביב. Mm-hmm. אז אני צריך לתת לו את, את השם. אז אני יכול לעשות או Summarize All, Summarize All, פשוט תיקח את העמודה הנוספת, שזה רק העמודה הנוספת, כאילו המחוז, או שאני יכול להשתמש גם ב-Summarize Across, ואז לתת לו את הארגומנט הזה, יש כמה דרכים לעשות את זה, אבל הדרך הזאת תעבוד. נעשה סם. נשתמש בסם, ואז הוא פשוט נותן לי סכום. מה זה סם? איפה הגדרת סם? פה. מה? אני אסביר, רגע, רק אני אתקן את זה. דיזי, מה הולך לי פה? דיזי בסוף. כן, זה כבר פעם שנייה שאני אצא את הטעות בדיזיז. Summarize all, group by, אומר, תעשה את הפעולות הבאות לפי קיבוץ של disease type ו-year, אז הוא מצליב את כל הערכים ומחשב. עכשיו, מה אני רוצה שתחשב? אני רוצה שתעשה summarize לכל העמודות שיש בדאטה, למעט שתי העמודות של הגרופינג. אז אם נסתכל פה מה זה כל העמודות שיש בדאטה, יש לנו רק שלוש עמודות. Disease type, year, all districts. אז disease type ו-year זה הגרופינג, אז הוא לוקח את השלישי. אבל מה ששמת בתוך ה-summarize all, שמת שם סם. מה זה סם? זה לא מוגדר בשום מקום. סכום. זה מוגדר בבייס R, זה פשוט פונקציה של זה בייס. וקטור ומחזירה סכום. כאילו סם של 1 עד 10, סכום. הבנתי. אתה אומר לו, זה בעצם, אתה נותן לו שם של פונקציה, והוא יקרא לפונקציה הזאת על גבי כל ה... אז הנה, קיבלנו את הדבר הזה. אז עכשיו, אם אנחנו ניקח את כל זה, נמריץ את הפונקציה מההתחלה שלה, הנה היא נכנסה לי פה תחת functions, בצד ימין ב-environment, ועכשיו, אם אני אריץ אותה ככה, אריץ אותה בלי כלום, היא פשוט מקבלת את הערכים הדפולטיים. והיא מחזירה לי טבלה של 8 שורות, 3 עמודות. אם אני אגיד לו year range שווה 2015 עד 2020, קיבלתי 11 שורות, 2015 עד 2020, לכל אחת מהמחלות האלה וכו'.
את הרכיב הזה אני עכשיו יכול לקחת לחזרה לפונקציית שייני, אבל כל מה שעשינו עד עכשיו הוא לא קשור לשייני בכלל, זה פשוט פונקציה שמקבלת כן. ארגומנטים, מחזירה, אבל היא מחזירה דאטה, נכון? כן. אז בוא נפריד את זה, בוא הפונקציה הזאת... עדיף שיהיה פונקציה שעושה דאטה ופונקציה שעושה פלוט. איוע, בדיוק מה שרציתי להגיד. אז, אז עכשיו יהיה לנו פה את זה, שהיא גם כן פונקציה, בעצם גם צריכה להיות מוזנת מאותם ארגומנטים. עכשיו היא הולכת להפעיל this creates a basic table, this creates the plot itself. אז נקרא לה plot, ודבר ראשון היא תריץ את disease over time. אז my year range, district, בעצם כאילו מקבלת וישר מעבירה את אותם ארגומנטים. diseases, ואז היא תשתמש בggplot, בשביל נשים בציר x, את ה-year, נשים בציר y את ה... איך נקרא לזה? district, אבל זה לא... איך נפתור את זה? לא, בציר y זה לא district. הוא מצפה לראות את all districts. בסדר? זה... y זה לא יהיה הכמות של המחלות, כאילו? כמות הופעת המחלות? כן, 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 בדיוק, זה הכמות, אבל... ggplot עובד בצורה כזאת שהוא מצפה לקבל את השם של העמודה. השם של העמודה זה לא districts, השם של העמודה זה all districts, אם זה all districts, או תל אביב אם זה תל אביב. כן. ואז אנחנו צריכים להשתמש במשהו שנקרא quotation, אני חושב, או אולי כבר שינו את זה שאפשר להשתמש במין איזה, נדמה לי, placeholder כזה. תכף אני אזכר. אני אזכר. לא מתאים לי לשכוח. אתה רוצה, איך זה עובד? אז אנחנו... ומה אנחנו רוצים? בוא נגיד שאנחנו רוצים צבע לפי המחלה. יאללה. עושים ג'יום קול. ג'יום קול פלוס טייטל, איקס לב היר, וואי לב אס, בוא נראה את זה רגע ככה בכמה וריאנטים. קודם כל, אני אנסה להריץ את זה ככה, לדעת, אני לא בטוח אם זה יעבוד. This is over time data, כשנינו לו את השם קראנו לזה קודם plot. הרצתי את זה, אבל קודם קראנו לזה this is over time plot, ואז כן. אמרנו, טוב, לא יהיה plot, נפצל את זה לשתיים, אבל לא הרצנו מחדש, אז הוא רושם could not find function, כי הוא לא מכיר עדיין את הפונקציה הזאת. אז עכשיו הוא מכיר אותה, ננסה להריץ את כל זה. אוקיי, יפה, זה עבד, כמעט. מה קורה שם בעיר? משהו פה... או אולי הדיסטריקס לא יצא מה שאתה חושב שהוא יצא? כנראה. לא עשיתי... מה לא עשיתי? איזה קטע, למה שזה יהיה בעצם? כנראה זה לא יצא מה שרציתי שזה יצא, כאילו בוא אני רק משנה את זה, אנחנו... תגיד, ה-X year כתבת, זה לא אמור להיות year range בעצם?
לא, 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 פי זה, כן. כנראה הסיפור פה עם ה-Y, כן, הנה. גם פה. קטע. אתה רואה, הוא שם אותם אחת על השנייה, ופשוט יש כל כך מעט מקרים של זיקה, שזה ביחס ל... אז הוא נעלם. אז במקום לעשות פיל, אנחנו נשנה את זה לפסט רפ, ועדיין אנחנו צריכים לטפל בבעיה הזאת פה. מה זה הטילדה הזאת? זה בפסט רפ, הטילדה הזאת זה כדי להגיד לו, זה השם של המשתנה שאני רוצה שתפצל לפיו. אוקיי. נתי הוא לא עובד בלי הטילדה. זה בסדר, ועכשיו scales שווה 3y, כדי שהציר y יזוז בחופשיות, ניתן את האופציות המתאימות. בסדר, אז עכשיו רואים. לזיקה יש מעט מקרים, אבל רואים את הגרף. ויש שיגידו שזה קצת מטעה, כי אתה מציג סקלות שונות באותו אזור למשתמש. אז יש פה כל מיני משחקים, אבל בואו פחות נתמקד בזה כרגע. רק בא לי לפתור את הבעיה המעצבנת הזאת. אני... הקטע שהוא צפה לשם בדיוק וזה, זה מצחיק. זה... התנתקת לרגע. כי הדבר הזה אומר לו, במקום לשים פה את דיסטריקט, את השם דיסטריקט, השם של המשתנה הוא לא דיסטריקט, אלא הערך שנמצא בתוך דיסטריקט. כן. נדמה לי שזה מה שאומרים הסוגריים סוגריים. אבל יכול להיות שאני לא זוכר נכון את האופרטור, יכול להיות שזה לא, שהאופרטור אני לא מפעיל אותו נכון. לא מפעיל אותו נכון. לא, אני מפעיל אותו נכון, אבל אני מפעיל אותו על דיסטריקט. רגע, לא, הוא אמור לפעול על דיסטריקט. מקודם שכתבת ליטרלי, אולי יש עוד דרך לעשות את זה? יש איזה פונקציה שאתה יכול לשלוף איתה ומה שיש שם בתוך הטבלה? בלי הגרשיים האלה? כן. אני זוכר. עד מידע. יש לי דרך אגב עוד פתרון קל לזה, כן? לשנות את השם של העמודה. אבל תכף נראה. נשים NQ. Embrace Operator, ככה זה נקרא. מעניין. הסקוויגלי זה אלה. הוא גם כן הכניס את ה... כן. הוא גם כן הכניס את זה, הוא פשוט הכניס את זה כקרקטר, במקום להכניס את זה כשם של משתנה. ברגע שהוא הכניס את זה כקרקטר, זה השם שהוא נתן לציר Y. כן. ואז אתה צריך לעשות איזה quotation כזה. כאילו, אולי נעשה את זה ככה. זה יעבוד. מעניין. ארג must be symbol. אולי תעשה לו אנקוו, אבל בלי הסקוויגליז. אולי. אם אני לא אזכר, אנחנו נפתור את זה בקלות, ואז כן. אחרי שאני אזכר באופליין, אני אתקן את הקוד. נעשה
המשך, אבל פשוט נעשה, נעשה כזה, זה פתרון קל שיעבוד פה. דבר שווה 3. אז זה יעבוד. מה שהוא עושה זה פשוט לוקח את המשתנה במיקום השלישי, זה תמיד במיקום השלישי, משנה לו את השם. כן. זה אמור לעבוד. ואם יש שם כמה דברים, הוא עושה את זה כל אחד. כן. יפה מאוד. כן, זה... בסדר, זה יציק לי עכשיו, כל המשך הסשן זה יציק לי עד שאני אזכר ב... לא נורא, אתה תקן את זה בגיטאב. נתקן את זה בגיטאב. אז... אולי רינם זה לא פתרון רע, כי אם הוא לא כותב מחדש את כל הדאטה, אלא רק עושה את זה in place כזה רינם, אז זה לא באמת כבד לו. הוא רק משנה את השם של העמודה, אבל זה פחות נוח כשיש לך הרבה. כן. כן? ואז נדמה לי שאתה צריך להגדיר משהו כמו call name and sim district. מה זה sim? וחלק מהצורת עבודה של R עם quasi quotation, כאילו אומר קח את הסטרינג הזה, תגדיר אותו כאובייקט או כשם של משתנה, ואז נקרא לזה ככה by call name, ואז זה comment out. הבנתי. אנחנו ננסה את זה, ואם זה לא יעבוד פשוט נשאר עם ה-rename, אבל מין כזה, מי שצריך בנג בנג, זה אופרטור שנקרא בנג בנג. מה עושה האופרטור הזה? אז הוא לוקח את האנסים הזה והופך אותו לשם של משתנה. בתוך שהוא אומר ל... תכנסי לזה כשם של משתנה, הוא אומר לג'י-ג'י-פלוט. ראית? אמרתי שאני אזכר בסוף. יפה, יפה מאוד. מה קורה פה? אנחנו מכניסים לפונקציה את הדיסטריקט שהמשתמש רוצה. זה ייכנס מתוך האינפוט של השייני, של האפליקציה. כן. אז נכנס כסטרינג. אבל ggplot לא עובדת עם סטרינגים. תמיד כשאנחנו מגדירים לה אסתטיקות, היא לא מקבלת פה סטרינגים. היא מקבלת פה שמות של משתנים שנמצאים בתוך הדאטה. העניין הוא שהדבר הזה נמצא בסטרינג, אנחנו צריכים להפוך אותו לשם של משתנה שנמצא בדאטה. כלומר ש-R לא תזהה את זה בתור מחרוזת, אלא שתזהה את זה, הנה השם של המשתנה. אז הדרך כן. לעשות את זה, זה חבילה שנקראת R-Lang, או R-Language, שנותנת extension כזה, זה נקרא quasi quotation, ומה שהיא אומרת זה, תקחי את הסטרינג שנמצא פה, ותבני איזה אובייקט כזה, אז זה אובייקט שנראה ככה, ואז כשאתה, כן. אז האובייקט הזה הוא שם של משתנה, גם הרבה פעמים תראות, היא כותב לשמות של משתנים, עם ה-backticks האלה, כי יש פה את הרווח הזה. אז זה שם של משתנה, אבל הוא נכנס לתוך משתנה. ואז כן. כשאני מכניס את המשתנה הזה, אם לא הייתי מכניס אותו עם בנג בנג, סימן קריאה, סימן קריאה, אז הוא היה מחפש את השם של המשתנה הזה בדאטה, אבל בדאטה אין שם של משתנה שנקרא my call name. מה שיש כן. זה את הערך שלו. אז הבנג בנג אומר, אל תתייחס explicitly לשם הזה, אלא למה שהוא מכיל בתוכו. זה עושה דירפרנס לדבר הזה. זה כל מיני advanced... לא, זה טוב להראות את זה, כי אנשים בטוח יתקעו בדברים האלה. זה בדיוק הקונצים הקטנים האלה של להתעסק עם עמודות, שתוכל את הכל זה שעה, אם אתה לא יודע מה אתה עושה. כן, וגם אני, שכאילו עשיתי את זה בעבר הרבה פעמים, אתה רואה כמה זמן לקח לי להיזכר, אוקיי, אז איך עושים את זה? כן. אבל בסדר, זה מה שנקרא, עמד לי על קצה הלשון, העיקר ש... החזרתי את הכבוד האבוד. מה, ברור. אוקיי. אז עכשיו יש לנו את מה שאנחנו צריכים. פונקציה הזאת, היא יכולה לקבל year range, diseases, בואו ניקח דיסטריקט אחר,
הפולה. כן, וקיבלנו את מה קורה באפולה, על שני הדברים האלה פה. אז עכשיו אנחנו יכולים להשתמש בה. בואו נשתמש בה. זה הולך להיות ממש פשוט. אנחנו, בתוך הסרבר יש שייני זה עולם ומלוא, אפשר להגדיר המון דברים, ברמת מורכבות מאוד גבוהה. הדשבורדים, מי שיחפש שייני דשבורדס אונליין או שייני אקזמפלס, ימצא דברים ממש מדהימים. אבל אנחנו will keep it simple for now. כדי להגדיר לוגיקות של output, אני פשוט כותב output דולר, ואת השם של ה-placeholder, אז השם של placeholder זה disease over time. ככה הגדרנו את ה-placeholder בתוך הפונקציה, זאת הפונקציה של ה-UI פה, ואת ה-placeholder הזה הגדרנו כ-disease over time. ועכשיו אני מגדיר לו בצורה כזאת, לתוך הפלייסולדר הזה, מה אתה מכניס? אנחנו רוצים שהוא יעשה רנדרינג לפלוט, אז הפקודה נקראת רנדר פלוט, ופה אנחנו הולכים להגדיר לו פונקציה. הפונקציה שלנו הולכת להיות מאוד פשוטה, הפונקציה שלנו פשוט הולכת להיות תפעיל את זה. ממה אתה צריך להפעיל את זה? עכשיו צריכים להגדיר את הארגומנטים. אם לא נגדיר פה ארגומנטים, הוא פשוט ייתן לנו את הגרף הדפולטי, עם הארגומנטים הדפולטיים. אז הארגומנטים שלנו נראים ככה. ה-E-Range זה הרכיב של ה-Input דולר. איך קראנו לזה? קו תחתון Range. שים לב איזה יופי ה-Outputים וה-Inputים פה, מתכתבים עם מה שקראנו לו plot output או slider input פה. אתה מתכנת בנפש, עדי. ראיתי את החיוך הזה שלך, ידעתי שאתה הולך... כן, כי אתה מתלהב בדיוק באיך הכל משתלב וזה, זה מדליק. יש לנו את ה... בואו נעתיק את זה רגע, את יתר הארגומנטים, יש לנו את ה-districts ויש לנו את ה... זה הולך להיות input דולר, איך קראנו לזה? קראנו לזה district. ו-diseases, input דולר, קראנו לזה disease type. אוקיי. This is a server logic for the plot. זה אמור לתת לנו את הגרף. בוא נראה אם זה עובד או שנותן לנו error. נותן לנו error. Can't convert to a symbol. כן, האנסים הזה כן עשה לנו איזושהי בעיה בסוף. למה? אבל ראינו שהוא רץ עם הרכיב דפולטי, אז למה ש... מה הערכים הדפולטיים שאתה מעביר בתוך ה-input elements האלה? אולי אחד מהם, הוא לא יודע. בוא ננסה לדבק את זה, זה חלק מהלמידה. בוא נשמור את זה ככה. בוא נריץ את זה רק בלי ארגומנטים בכלל. נראה מה קורה. בלי ארגומנטים בכלל ראינו שזה כבר עובד, זה אמור לעבוד. מה הוא נותן? אולי אחד אחד נראה... אוקיי. הוא נותן את הדפולטי. בוא נוסיף לו רגע את זה. האנסים הזה היה בדיסטריקט, אז נוסיף לו את זה ואת זה. בסדר, אז הוא עובד. עכשיו אם נוסיף עוד אחד. אז הוא מוסיף אותם. אתה רואה דרך אגב שהוא עושה את הצעדים אחד-אחד? תכף אנחנו נטפל כן, בזה. כן. עכשיו אם המשתמש יוסיף 10 כאלה, אז יעשה 10 רנדרים. מאוד זה בגלל דבר שהוא איגר. או, נכון? בדיוק. אם היית עושה את זה ליין פלוט, הוא היה עושה אחד-אחד בטח, את הליינים. כן, כל פעם. מייצר גרף עם ליין, מייצר גרף עם שני ליינים, מייצר גרף עם שלושה ליינים.
אבל אפשר לטפל בזה, יש דרך לטפל בזה. זה עם השנים, אתה רואה, זה גם עובד עם השנים. אבל, מה הבעיה בדיסטריקט? אז בדיסטריקט הוא מעביר לפה, מה הבעיה בדיסטריקט בעצם? אנחנו סידרנו בסוף את ה... איך קראת לזה למעלה לדיסטריקט? באינפוט? יש? דיסטריקט. יש פה דיסטריקט? אנחנו בעצם לא אמורים להעביר אבל דיסטריקט ליסט, נכון? אנחנו אמורים להעביר רק דיסטריקט בודד. כן, אבל כאילו דיסטריקט, איך? דיסטריקט, זה דיסטריקט בודד, זה נכון. אני יודע, אז אני... לעבוד. אהה, אחד מהערכים אולי, הוא לא יודע ל... אבל בעצם הוא לא טועה לכל הערכים בראש. שמע, אנחנו יכולים... שמע, by default זה או זה או הפעולה, תדחוף שם הפעולה, תראה אם זה עובד. נכון? מה הערכים הדפולטים שהוא מקבל? מקבל את עוד דיסטריקט, אבל אני לא רואה סיבה שהוא, כאילו, אפולה ייתן את אפולה, מה? כן, כן, נכון, אנחנו מביאים דיסטריקט אחד וכמה מחלות בעצם. כן, נותן, נותן את אפולה. כן, אנחנו לא רואים שזה אפולה, אבל נותן את אפולה. אפשר אולי, דרך אגב, להוסיף לו גם ליצור את האנגיר טוטל. יוסיף גם, הוא יוסיף גם את השם. כן. אבל... הייתי משנה את זה לבודדים, לדיסטריקט, רק בשביל שזה יהיה ברור למי שמוריד את הקוד, שעובר שם אחד. כן, אבל זה לא יפתור לנו את הבעיה מן הסתם. כן, אבל אני יודע, ברור. קטע. כן, ממש מוזר. עבד? לא עבד. לא, לא, לא. Can't convert to a symbol. איזה קטע. על מה הוא נופל בעצם? בדיוק, תעשה לו פרינט. All districts. נכנס כסטרינג, הוא עובד רגיל ככה כשהוא נכנס כסטרינג, למה הוא לא עובד כשהוא... זה ממש, זה כבר ממש מוזר. וודו. כשמריץ אותו ככה, הוא עובד. יש שתי פונקציות, יש NSYN ו-NSYN Q, לא נראה לי שזה יפתור את הבעיה, כי NQ, לא נראה לי שזה יפתור את הבעיה, אבל אני הולך לנסות את זה בכל זאת. אתה מכיר את הדבר הזה שאתה מתחיל לנסות כל מיני דברים ש... כן, בסוף אתה מתחיל לנסות שטויות והן לא עובדות. כן, זה לא עובד, אתה רואה, זה אותו אפקט שהיה לנו מקודם. אתה יכול לשים את ה-NSYN הזה בשורה מתחת לפרינט, או בעל הפרינט, כאילו, בסקופ הזה, איפה שאתה קורא ל... לפונקציה שלך? לא פה, אלא למטה, ב... לא, פה אנחנו יודעים שזה עובד. לא, אבל אני רוצה לראות מה הוא נותן לו כשהוא נכנס מתוך האפליקציה צ'יימי. אז תשים את זה מעל, כי הוא ייפול לך לפני שהוא עושה את הפרינט.
נכון. Can't convert to a symbol. Error in sync can't convert to a symbol. מה, את פה כאילו print district? את ה... זה השורה שנופלת, כן? זה מה שהוא לא רוצה לעשות. בוא נכניס פה פשוט breakpoint כזה. breakpoint אפשר להכניס גם ככה ב... כזה. לא יודע אם זה... בוא נראה. או הוא לא תפס את הברייקפוינט הזה. לא, אתה צריך לשים שורה של לוגיקה לפני זה, ועליו לשים אולי ברייקפוינט. זה גם ברייקפוינט, זה כאילו בראוזר, זה גם ברייקפוינט. כי הוא לא עובד עם ככה, כי הוא... כשאתה שם נקודה, אתה צריך לשים משהו אחד מעל. בדיוק. District the old districts, אני מנסה לעשות in sim, אתה יכול לעשות את האנסים הזה כמה שורות למטה, איפה שאתה בתוך הסרבר, לפני הקריאה לפונקציה? ואולי להעביר את התוצר? אני יכול, אבל אני לא רוצה, אני דווקא כן רוצה שהוא יקבל את הסטרינג. אני כן רוצה שהוא יקבל את זה כסטרינג, כי גם אני רוצה להשתמש בו בהמשך. נגיד, לדוגמה, בכותרת. שמע, אז רק לשם הדיבאגינג, כי הרי זה רץ לבד. זה לא רץ בתוך הקונטקסט של הסרבר, אז תנסה בתוך הסרבר לעשות את האנסים הזה ולראות אם הוא... אם שם לפחות זה עובר. סיפור מוזר. מה, פה? מתחת לפרינט. פה? כן. זה... בוא נראה אם הוא נופל לפני הפונקציה. כי הפונקציה רצה עם האנסים הזה. לא, הוא לא. אחרת הוא היה מדפיס פה. הוא נפל פה. כן. אז הבעיה היא לא בפונקציה, אלא משהו בסקופ. אתה מקבל את זה מהאינפוט כנראה אחרת, מהאופן שבו אתה מקבל את זה כשאתה מגדיר default value string. נראה שאתה צודק. אתה יכול לתת לו טייפ, לראות מה הטייפ, שנגיד בפייתון אתה יכול לזרוק עליו טייפ או משהו, לא יודע. לא בטוח, הרבה פעמים הטייפ אוף הוא כאילו מאוד אמביגווס כזה, ליסט. הבנתי. הוא אפילו לא, לא יודע למה הוא לא... אתה צריך לעשות פרינט לטייפ אוף, כנראה. כנראה. קרקטר, זה דווקא קרקטר. ומה זה שם למעלה? זה גם קרקטר? כן, למעלה זה גם קרקטר. אז מה זה יכול להיות? מה, אינקודינג? אולי זה אינקודינג? לא, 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 זה הכל באנגלית, זה לא, אין פה שום עניין של קודם. בוא פשוט נפתור את זה באיך שהתכוונו לפתור את זה קודם, לפני שהתחלנו להשתמש באנסים, ואחרי זה באופליין אני אנסה להבין מה... מה כאילו... what has transpired? ההבדל הוא באיך שאתה מקבל את זה מהאינפוט, זה מגיע אחרת. זה מוזר, כי כשעשינו את זה למעלה זה כן הגיע כקרקטר. כן, אבל קרקטר יכול להיות ביוניקוד, יכול להיות באסקי, יכול להיות ב... אתה לא יודע. לא, אני לא חושב שזה זה. אני אין לי מושג, אני לא מכיר R, אבל נגיד הדבר, השטויות האלה יכולות לקרות בפייתון נגיד. כן, אבל דווקא התחושה שלי היא שזה לא עניין כזה, שזה... אם הייתה לי תחושה לגבי מה זה, אז אולי הייתי פותר את זה, אבל... זה מעניין. כן, כן, זה מעניין. ההבדל הוא באינפוט.
אולי האינפוט לא צריך אנסים, הוא כבר... ראינו שהוא בעצם קרקטר. לא, כי אם אתה, אם אתה... אתה אומר, תשים את האינפוט ככה. ואז תעשה זה. ואז תראה אולי באיזה אורך פלא זה כן יעבוד לך. אם היית מריץ את זה בלי NC, תבטל את ה-NC ותריץ, אולי זה יעבור לך. בגלל שאולי... ביטלתי הכל. זה לא עובד. כן, דורש דיבאגינג. כן, עכשיו אתה יודע, זה כל מיני, כל הדברים הקטנים, שתשים את האופרטור הזה, תשים את האופרטור הזה, תשני ככה, תשני ככה. באמת זה כאילו בעת קצה מציקה כזאת. סתם, לא... במקום שאני אשפוך פה עכשיו סתם הרבה ניסיונות, אנחנו... כן, עדיף לעשות את זה באופליין. כן. את זה... תדעו. Check later. Why this didn't work. כן. תרצנו את זה כפונקציה נפרדת, זה עבד, ואז פתאום בשייני זה לא עבד. מוזר, מאוד. זה לא סתם, כי כשאתה הכנסת לו all districts מבחוץ, הוא עבד. זאת אומרת, ההבדל הוא בין האינפוט שמגיע הערך שמגיע באינפוט, הוא לא מה שאתה חושב כנראה. כי פה ליטרל של all districts עובד. הדבר היחיד שאני יכול לחשוב עליו אולי, שנתנו לארגומנט ולאינפוט את אותו שם. אתה חושב? זה לא אמור לשנות, כי הארגומנט חי בתוך ניימספייס של אינפוט. זה לא אמור לשנות, נראה לי. נכון, אבל זה פשוט שגיאה כל כך מוזרה שלא נתקלתי באף פעם, שאני מוכן לנסות. יאללה. גם את זה. אני חושב שזה לא זה, אבל... לא, זה לא יהיה זה. טוב, משנה, יאללה. It's time to move on. לא, בכל מקרה, בגדול סיימנו את האפליקציה שרצינו. כן. כמעט. יש לנו פה כל מיני שגיאות, בואו נראה מה הן. Object cases of mode function was not found. אני צריך לעשות פה תלדה שהוא ידע שזה פונקציה שמחזירה את cases. אני לא יודע לך, גם שמת לב לפני שניקיתי את המסך, הוא גם אמר לי באיזה שורות נמצאת הבעיה, מאוד שימושי. כן. מסך גדול, בוא נעשה. טוב, אז מה יש לנו פה? אפליקציה מאוד פשוטה, מאפשרת לנו לבחור כל מיני מחלות, ובאיזה דיסטריקט אנחנו רוצים להסתכל על המחלות. ואז היא מעדכנת את התרשים. מדליק אבל, ממש. כן, אבל יש עוד משהו קטן שמעצבן, שזה לוקח לו, כאילו הוא עושה הרבה רנדרים. אז יש פה פונקציה קטנה שמסדרת את זה. כל הדברים האלה הם בעצם אובייקטים ריאקטיביים כאלה. מחכים לכל מיני אינפוטים וכאלה. וכל פעם שיש אינפוט, מיד מעדכנות.
אתה רוצה להגדיל לו את הדיליי. אז אנחנו יכולים להשתמש במשהו שנקרא דיבאונס. דיבאונס slow down the expression with דיבאונס throttle. איזה קטע. כן? אז אנחנו נעשה ככה, נגדיר אובייקט ריאקטיבי, דיבאונסד. איפה זה היה? זה היה ב-disease type. אקטיב, זה input, disease type, ואנחנו רק כל מה שאנחנו רוצים זה להשתמש ב-debounce ולהגדיר לו כמה מילי שניות. נגיד 2500 מילי שניות, 2.5 שניות, אולי זה אפילו יותר מדי. בוא נגדיר של... אלף. שנייה אחת. בדיוק. אני רק רוצה לראות שאני משתמש נכון בפונקציה. אוקיי, אני חושב שזה בסדר. נפיל את המסך. עכשיו, כשאני מוסיף אותם, לא, עדיין לא. עדיין עובד נורא לאט, עושה אותם אחד אחד. למה? כי עשיתי את הדיבאונס, כלומר בניתי אובייקט ריאקטיבי חדש, אבל לא עדכנתי את הפונקציית סרבר שלי. אז כאילו, יש לו עכשיו עוד איזה ערך שרץ, אבל הוא לא משתמש בו. צריך להחליף את הדיסטריקט באובייקט הדיבאונס שלי. כן. אז הדיפנדנסי של התרשים נהיה הדבר הזה שהוא דיבאונס ולא הדבר הקודם. סליחה, אבל כמובן לא פה אלא פה. כל פעם שהוא מעדכן את disease type, הוא מעדכן את הדיבאונס דיזיז, אבל הוא ממתין 1000 מילי שניות לפני שהוא עושה את העדכון. כן. ורק אז, אם הוא ראה שיש מנוחה של 1000 שניות, הוא יעדכן את התרשימים בשלב הזה, במקום הזה. our session aborted. מה עשיתי? זה בגלל אנסים. זה באג. זה באג. עושה running window. עכשיו הוא מונטין. יפה מאוד. ואז הוא לא יעשה לי הרבה שלבים, אלא ישר הקפיץ אותי לאנד רזולט. יפה מאוד. תשמע, מעניין מאוד. אז בעצם עכשיו יש לך אפליקציה, ואתה, איך אתה הורז אותה מעלה לאתר בעצם? סתם הוסטר קריל. זה כל כך פשוט שאתה תצחק. אתה לוחץ על פאבליש. ולאיפה זה הולך בעצם? זה הולך, לי כרגע לא, לדעתי כרגע לא מוגדרים לי credentials, אז אנחנו לא, לא נתעסק בזה כרגע. לא, תורתית, מי הוא מתממשק באמת? אוקיי, אז זה הולך לשירות של חברת RStudio, שנקרא ShinyApps.io, לגמרי. ובשירות הזה אתה פשוט יכול להעלות אפליקציות. עכשיו, יש לו גרסה חינמית לגמרי. זאת אומרת, גרסה שאם אין לך יותר מדי משתמשים, או אין לך איזה הסכמים מיוחדים שאתה צריך להכיל, אתה יכול פשוט להעלות אותה, והם יערכו לך את האפליקציה. אם היא לא כבדה מדי, היא פשוט תעבוד. וזה מצוין, כפורטפוליו, כדברים פשוטים, זה נהדר. גם ברמת הפרודקשן גרייד, זאת אומרת, לנו יש אפליקציות שממש רצות על הפלטפורמה הזאת, עבור חלק מהלקוחות, חלק מהלקוחות יש לנו... ומבטיחים לך SLA וכאלה?
הכל, כן. הם מבטיחים לך SLA, יש להם הגדרות על כמה שעות מערכת, יש, הם נותנים בכל חבילה, יש להם הגדרות על כמה אינסטנסים הם פותחים, כאילו יש להם load balancer, ממש כן. מאוד, מאוד נוח. ואם נראה רגע דוגמה... אתה משלם שם לפי CPU time או לפי, לפי מה בעצם? זה application time, הם מתרגמים את זה אחרי זה ל-CPU time, ל-memory, למה שהם רוצים, כן. אבל רגע, נראה איזה אולי דוגמה קטנה. נראות איזה דוגמה אולי של... צריך להיזכר, דמו... כמה דוגמאות שאני בקורסים, קורסים שלי אני נותן, כשאני אף פעם לא זוכר איך קוראים להם, תמיד לינק מתוך הפרגל. בעבור לסטטיסטיקה, באוניברסיטת תל אביב, אני אזכר בשם ואז אני אראה דוגמה לאחת מהאפליקציות כשהיא הוסטד. בינתיים אתה יכול... אני יכול לספר לך משהו מעניין על זיקה, אנחנו בזיקה סקינן. כן. אז קראתי, זה מעניין ממש, שווירוס הזיקה, יש עוד כמה כאלה, אם נדבקת בזיקה, יתושים יעדיפו אותך על אנשים אחרים. זאת אומרת, שים אותך בחדר עם אנשים רגילים, 70% מהיתושים בחדר ילכו אליך, לא לאחרים. כי הוא... וואלה. כן. ואיך זה עובד בעצם? היתושים נמשכים למולקולה שחיידקים מסוימים שחיים לך באופן רגיל על האור, משחררים לעולם. עכשיו, הריכוז של החיידקים האלה, ומכאן הריכוז של המולקולה שמפזרים לאוויר, הוא בדרך כלל קפטין צ'ק, בגלל שהאור שלך יש לו תכונות אנטי-בקטריאליות, יש שם איזשהו חלבון שהוא מפריש, שמונע את הגדילה של החיידקים האלה. עכשיו, הזיקה וירוס מונע את היצירה של החלבון, שהגוף שלך מפריש, ולכן החיידקים הספציפיים האלה, הם גדלים בעודף על האור שלך, ומשחררים, אתה לא מרגיש את זה, כן? אבל הם משחררים החוצה הרבה יותר מהחומר הזה, שכחת איזה מולקולה הזאת. אז היתושים פשוט נמשכים ולך יותר. ונזכיר שזיקה זה וירוס שעובר דרך יתושים בעצם. תחשוב איזה אדפטציה מטורפת זה. יש פה איזה גורם אבולוציוני כזה, זאת אומרת... בוודאי. מעניין. טוב, שמע, אני פה... שרת של שייני אפסיו לא עולה לי, כדי לראות את רשימת האפליקציות. בסדר, אפשר להוסיף את זה אחרי זה, בתוכן. כן, נוסיף את זה אחרי זה. שייני אפס. בטח אם נחפש בגוגל שייני אפס אקזמפל, אני אמצא משהו. כן, כן, יהיו הרבה כאלה. אני אעשה רגע. אני אעשה אולי איזה משהו פשוט. דוגמה מאוד, מאוד פשוטה. אפליקציה שנראית קצת יותר כמו דשבורד, כל ממומש גם בשייני, עם האינטראקטיביות שהראינו קודם, וכל מיני ווידג'טים גם נוספים שלא ראינו, נגיד זה ווידג'ט של טבלה. אתה רואה פה הערות מילוליות של לקוחות מ-Alice in Wonderland, ואתה יכול לחפש גם. את המילה אליס, אז הוא מסנן את כל המקומות שבהם רשום אליס, או מג'סטי. פריטי מה שאני עושה בשבילך הכל, זה מה שאתה אומר. כן, נגיד זה ווידג'ט אחר. וזה פובלש דרך האפליקציה בעצם, דרך ה-R-Studio פובלשת את זה. וזה נגיד ווידג'ט אחר שנקרא R-Pivot Table, או משהו כזה, או ממש נותן לך אפשרות לעשות Pivot Tables.
או אני יודע מה, בקיצור, כל מיני משחקים כאלה ואחרים, כן? את הגרף הזה אני אוהב עם הריבועים. זה נקרא טרימאפ. איך קוראים לזה? טרימאפ. טרימאפ. טרימאפ מלשון עץ. ייצור נתונים, אתה יכול להוריד נתונים, זה כאילו מסך, זה אפליקציה דוגמה כזאת שאנחנו מראים ללקוחות. אז זה לגמרי בנייה ב-R Studio. ואתה יכול להגיע לדברים הרבה יותר מורכבים. יפים. שמע, יפה מאוד. כן. למדתי הרבה. כן, אז זהו, מה, בוא נסכם רגע, ריקאפ קצר, אז מה עשינו היום? ראינו שאפשר לקחת ניתוח נתונים, שעשינו בכלל בפרק הקודם, ולהפוך אותו לאפליקציה, שאפשר להנגיש ללקוחות או למשתמשים. בדוגמה הזאת ראינו אפליקציה מאוד פשוטה, שהמשתמש בוחר פרמטרים שונים, זה מציג לו תרשים, אבל באותה קלות אפשר גם להוסיף כפתור של ייצוא נתונים, ששומר אותו נתונים לאקסל, או מציג את הנתונים כטבלה, עולם ומלואו, וזה ממש מה שהדגמנו פה, זה ממש הצעדים הראשונים. אז תשמע, יפה מאוד. כן. בעצם הכל עשוי בשבילך עם שייני, ואפילו הפאבלישינג נעשה מתוך הסטודיו, אז זה בכלל פטנט. נכון, נכון. יפה מאוד. יפה. כן. מעולה. אז תודה רבה נדב. תודה רבה עדי. רגיל. תרשמו לנו בקומנטס מה חשבתם. תעשו סאבסקרייב לצ'אנל וקיפ אין טאץ'. ואנחנו עד הפעם הבאה, יש לנו כל מיני דברים בקנה מעניינים שאנחנו רוקחים. אז עד הפרק הבא. כן. יאללה, ביי ביי.